וטט ויוד וחף ולמל מם נון צמח אחר כך עין פי וסליק וקוף רשין טף כל הכבוד! את יכולה לשיר מההתחלה? כל הכבוד! רוצה שנעשה את זה מהר? השיר הזה גמר, אני עומדת את זה בגן בריקוד שלך, אבל רוצה שנשיר את זה מהר? יאללה. אלה בזגים מזלדה. ותסתכלי אליי. עכשיו למד מהם, נעודו את המחק החיים, ובצדיק לקוף רשין טף. כל הכבוד, איזה ילדה חכמה. הנה, ומצאתי משפחות שפיק. הוא בגן. נראה איך הוא הגן חובה. תותחית, כן.